ומה שאני חווה ביום-יום, לעמוד ולצעוק לו שמיים, ואף אחד ממי שאמור לשמוע אותנו לא שומע. אף אחד ממי שאמור לשמוע אותנו לא שומע ולא רואה. הילד שלי לא עלה לכיתה א' השנה. אנחנו היום 22/9/22, והילד שלי בלי מסגרת מתחיל רגרסיה, כי הוא עוד לא הגיע לכיתה א' כמו שמגיע לו. הוא לעולם גם לא יחווה את היום הראשון בכיתה א' כמו שהגיע לו לחוות. לא מגיע לילד שלי כאזרח במדינה שלו להיכנס לבית ספר, כאקסטרני שצץ משום מקום. מגיע לו יחס ראוי, נכון ים? מגיע לילדים של כולנו יחס ראוי. אני ברשותכם, אני קצת ככה מתרגשת מהמעמד, אני קצת חיכיתי לצעוק. אז אני אעזר במשהו שכתבתי לגבי המחדלים שאנחנו חווים ביום-יום. כולנו. אני מדברת פה על כל ילד וילד עם צרכים מיוחדים, שצריך עזרה, אם זה בטיפולים שהם לא מקבלים. הרבה מאוד ילדים לא מקבלים את הטיפולים שהם זקוקים להם. Oh, sure, no, no, no.